הקבלה של המטופל. קודם כל עושים רעיון, לוקחים את ההיסטוריה שלו ואת הרקע שלו, מה מפריע לו, מה לא מפריע לו, מה מגביל אותו, מה לא מגביל אותו. טובים מזה בעצם רשת של גורמים תורמים וגורמים מעכבים. לאחר מכן, עושים לו בדיקה של טווחי תנועה בישיבה, עושים עליו את הסנסור, על הצוואר, על הראש, תגיד את הראש בבקשה. כשהסנסור נמצא על הראש בעצם, המכונה יכולה לקרוא את התנועות של הראש במרחב. המכונה בעצם קוראת את הקורדינטות שאנחנו עושים. אחרי שעשינו בדיקה בישיבה, את הטווחים האקטיביים שלו, מה שהוא עושה באופן עצמאי, עושים עוד בדיקה, בדיקה בשכיבה, שאני בודד לו טווחים, ולאחר מכן מקבלים תוצאות למחשב, ואחוזים מקבלים בעצם, ובמעלות, סליחה, אחוזים ומעלות, איזה טווחים יש לפציינט, מה מגביל אותו, מה לא מגביל אותו. לפי זה ולפי הרקע שלקחנו ממנו, ולפי הסימפטומים שהוא מציג, בונים לו בעצם תבנית תנועה, שמקלה ומשפרת בעצם את המצב שיש. המטופל שוכב עם הסנסור על הראש, אני מייצר את התנועות לפי מה שמצאתי במכונה, לפי המגבלות והצרכים של המטופל, ולאחר מכן המערכת היא עושה את אותו דבר שאני עושה עם הידיים, היא עושה באופן מדויק. היא חוזרת על אותה תנועה, על אותו רצף תנועות, על אותו טווח כמו שאני קובע. אני יכול לקבוע גם את המהירות שזה יהיה. אז אם אני עושה תנועה מהירה, המכונה יכולה לעשות תנועה הרבה יותר איטית. בעצם להוריד את הגורם המסכן, הגורם המגביל, והאדם נראה מאוד מאוד רפוי, משחרר את הראש, זה מאוד מאוד רגיע. מה שמיוחד במערכת של אוקסיפלקס, היא שהיא מאפשרת לי, בתור הפיזיותרפיסט, בתור המטפל, למדוד את טווחי התנועה של המטופל, ולקשר אותם לתלונות שלו. זאת אומרת שאם מטופל מגיע ואומר, כואב לי מאוד מאוד שאני מסתכל למעלה או למטה, אני יכול למדוד את הטווח שלו כשהוא מסתכל למעלה ואת הטווח שהוא מסתכל למטה, ומזה להסיק מה המוגבלות, ועל פי זה לתפור לו טיפול מיועד ספציפית לו. מה שעוד יותר מיוחד במערכת, היא שבסיום הטיפול אני בודק שוב את הטווחים דרך המערכת, ואני יכול לראות אם נוצר שיפור או אם לא נוצר שיפור, ולפי זה הדעת איך הטיפול ממשיך מכאן. זאת אומרת שכל הזמן יש לנו בקרה של המערכת בצורה אובייקטיבית על השיפור בטווחים, בטווחי התנועה של המטופל, ודרך זה הדעת לבקר את הטיפול ולעזור לו להיפטר מהכאב ולחזור חזרה לתפקוד נטול מגבלות.